כרומוזום Y אינו קובע את מין צמח הקנאביס, אך הוא עדיין בעל ערך חשוב בזיהוי מינו. מחקר חדש מראה כי הגנים לקביעת המין אינם ממוקמים על כרומוזום Y. בדיקת פם-אינדיקטור qPCR Detection Assay מזהה את כרומוזום Y ומשמשת מגדלי מאז 2016 כדי לזהות את מין השתילים בצורה אמינה. צמחי קנאביס הם דו-ביתיים, עם צמחים זכריים ונקביים נשרדים. הזכרים משחררים אבקה והנקבות משתמשות בה לייצור זרעים. ניטרט כסף ואתילן מאפשרים שינוי מין הצמח. ניטרט כסף גורם לצמחים נקביים לפתח איברים זכריים, בעוד אתילן גורם לצמחים זכריים לפתח פרחים נקביים. אתילן הוא הורמון טבעי בצמחים שמשפיע על התפתחות נקבית. ברמות גבוהות מוביל לפרחים נקביים, וברמות נמוכות מוביל לפיתוח זכרי. גן ACS, השולט בייצור אתילן, קשור לכרומוזום X. צמחים עם שני כרומוזומי X מייצרים יותר אתילן מאשר בעלי X1. ניטרט כסף מעכב ייצור אתילן בצמחים נקביים, מה שמונע פרחים נקביים ומעודד זכריות. הוספת אתילן חיצוני לצמחים זכריים מעוררת פרחים נקביים. למרות שאין טריגר זכרי ישיר על כרומוזום Y, נוכחותו משמשת כמדד אמין למין הצמח עקב הקשר לרמות האתילן הנמוכות יותר. גן ACS מניח עצמו כמועמד חזק לגן ההרמפרודיטיזם, כאשר שינוי בו משפיע על רמות האתילן בתגובה למתח וגורם להתפתחות איברים זכריים בנקבות. מחקר מראה כי כרומוזום Y בקנאביס מנוון מאוד, עם אזורים גדולים של רצפים חוזרים, טרנספוזונים ו-DNA מושתק ועיבוד גנים עתיקים. אז מה בעצם אכפת לי? איזה מין צמח אני קונה? לכאורה הכל תלוי בריכוז ה-THC. צמחים זכריים שהפכו לנקבות בדור הראשון יכילו יותר חומרים טיפוליים. לכן אנחנו רואים שעם השנים הרבה פעמים צמחים נקביים שהיו פעם מאוד יעילים מאבדים את היעילות הטיפולית. כמובן שהמסקנה בשבילי כרופא מטפל זה שצריך להבין מאוד לעומק איזה מין צמח אתה ממליץ לאיזה מין מטופל, כי חלק מהמטופלים יאבדו את יעילות הטיפול עם השנים כאשר הזנים משתנים, דבר שנובע מתנאי הגידול.